איך נברא העולם? לא דרך נוסחה מתמטית קרה, לא דרך שורה יבשה בספרי הפיזיקה, אלא מתוך רטט חי, תדר ראשוני, קול שנשמע במרחבי הריקנות הקדומה. קול יצר תנועה, תנועה יצרה רטט, והרטט הזה החל להתעבות מהר יותר או לאט יותר, עד שנולדה צפיפות, דחיסות, חומר. קול הוא מה שנותן לחומר את הצורה שלו. כמו פס קול שמניע מים לרקוד בגלים, כך תדרים בלתי נראים יוצרים גבעות ועמקים בתוך המרחב, מאפשרים לדברים לקבל גבולות, מתווה, משמעות. הקול הוא הארכיטקט הסמוי של הבריאה. ואז בא האור. האור לא בורא את החומר, הוא חושף אותו. הוא מציף עליו צבע, מרקם, עומק. הוא מאפשר לנו לחוש אותו, לראות אותו, להכיר בקיומו. האור לא ממציא דבר חדש, הוא מאיר את מה שכבר נוצר. כך נולד היקום שלנו, מצירוף של קול ואור. האחד יוצר, השני מגלה. האחד נותן צורה, השני מעניק חוויה. אבל כאן מופיעה תופעה מרתקת ביותר, הצללים. צל נולד כאשר אור פוגש עצם. הוא לא העצם וגם לא האור, אלא תוצר לוואי של המפגש ביניהם. והצללים, בדיוק כפי שהם פועלים בטבע, כך הם פועלים בתוכנו. הם מופיעים בחיים שלנו כפצעים, כאבים, חרדות, כתחושות של חוסר ערך, חוסר שייכות, כתגובות רגשיות או גופניות. אלה הם הצללים הפנימיים שלנו. רוב הגישות בעולם הרוח והפסיכולוגיה מתמקדות בצללים עצמם. הן מציעות לחקור אותם, לחבק אותם, לשלב אותם, להאיר עליהם. וזה חשוב, אך גם מגביל. כי הצל הוא לא הדבר עצמו, הוא לא המהות, הוא ההשלכה. כמו על הקיר, הצל מראה שיש שם משהו ממשי שמטיל אותו. והעצם שמטיל את הצל בחיים שלנו הוא לא הפצע עצמו, אלא מה שמסתתר מתחתיו. הצורך שלא קיבל מענה, הרגש שלא זכה להכרה, הרצון שלא בא לידי ביטוי. הצל הוא הכאב שאנחנו פוגשים, אבל העצם הוא החיות עצמה, החומר שנוצר מתדר הקול הפנימי שלנו. תחשבו על זה כך. כשאני מתמקדת רק בצל, זה כמו לנסות לאסוף מים בכפות הידיים. הם יחליקו ויזרמו בין האצבעות. זה כמו לרדוף אחר רוח, היא תמיד תישאר צד אחד לפניי. אבל אם אני מסיטה את המבט מן ההקרנה שעל הקיר ורואה את הדבר עצמו, אני מגלה שהאור כבר נוגע בו. האור תמיד היה שם. וזו ההבנה שמשנה את כל נקודת המבט. החושך אינו אויב. הצללים אינם מחסום. הם סימן, עדות, הוכחה לכך שהאור והקול כבר פועלים בנו. בעולם הישן לימדו אותנו לחשוב במונחים של ניגודים. אור מול חושך, טוב מול רע, מודע מול לא מודע. אבל ההבנה הזו שוברת את הפרדיגמה. החושך הוא לא הקוטב ההפוך של האור, אלא עובדה קוסמית, חלק מהמרקם של היקום.
הצל הוא לא מטרה בפני עצמה, אלא תוצר של מבנה עמוק יותר. היקום לא פועל על ציר של שחור ולבן, אלא במרחב של תדרים, רבדים, ממדים. הכל יוצר את הצורה, האור מגלה אותה, והצל מזכיר לנו שיש עוד משהו לראות מתחת. וכשאנחנו מביאים את זה לחיים עצמם, זה פשוט עד כאב. הכאב שלי הוא לא אויב, הוא צל. מתחתיו יש רצון עז לאהבה, צורך בחיבור, רגש שלא קיבל מקום. הצל הוא הקרנה של הצורך הזה, אות שנשלח אליי כדי שאזהה אותו. וכשאני מסכימה לפגוש לא רק את הצל, אלא את מה שמטיל אותו, משהו מתרכך. אני לא עסוקה עוד בלרדוף אחר ההשלכות שלי. אני נוגעת בעצם הפנימי ורואה שהוא כבר מואר. זה כל הסיפור. החיים לא דורשים מאיתנו להילחם בחושך או להאחז באור. הם מזמינים אותנו לזהות שהצל הוא רק סימן, ושיש מתחתיו עצם חי שנוצר מרטט הקול הפנימי שלנו, ושכבר עכשיו נשטף באור. אין צורך להילחם בצללים, אין צורך להאחז באור. יש רק להסכים לראות את מה שמטיל את הצל, ולגלות שהאור כבר שם, מוכן לחשוף את מי שאנחנו באמת.